Forrest Gump ou assim um bocadinho. Well done. It wasn't your cleanest mission. You had to shut down large sections of the subway system. Our expression reading module. Vehicular manslaughter. הוא דרס הרבה אנשים. רוברי, אוטוטף, ספידינג. אה? A bold highway robber is usually scorching the street on his overbike looking for trouble. He has two speeds, run and gun. זה כמו הוא מגריז, לא? איך קוראים לו? ג'ון טרבולטה. Did you see that? Someday you folks might be as good as I am. You are such a killer, Dean. Looks that kill too, baby. Yeah. You are so mean, Dean. That's my name, honey. Like everybody totally wants to be like you, Dean. All right, baby, that's enough. Folks, spread out and step on it. Ringo don't like waiting. קפוצץ סתם, מה אתה עושה? מה יש לך? לא עוזר אותי להרים אותך. מה זה? דפוק זה. מה זה? משחק דפוק זה. פרסות. איך חוצץ את זה, אדם? רגע, מה עם זה? אתה נפתח הדבר הזה? כן, אני נפתח. תודה רבה. אה, הוא בורח. מי אומר את זה, אל טו דה קינג? אתה יודע? דוק נוקם. זה נשמע גם מאותו שחקן שמדובב את הדמות שלך. אה? לא יודע, יש לו כבר אותו קול כל כך הרבה שנים אחרי. גם לא נשמע אותו דבר. הולך פוטט את זה. אוי אוי לקפוץ
מוריד, בקושי מוריד לו, זה הבעיה. תן את החברה שלו. פאק. נשק יותר נורמלי. אה, כמעט נפלתי. אפשר רק שלוש כדורים לנשק הזה. אופס, חשבתי שיש לי את ה... זה טונאייט, מה יש לזה? מי זה טונאייט? הפצצה! חשבתי שזה ה... אוי נו תמות כבר. Bounty collected. 10 death. לא נורא. סוקי דה סנייפר. זאת היא סחוסיה. אופס. הפיך עוד סלעים כאן. הרבה אופסים אתה עושה. זה קרב באוויר, זה... אני זוכר, זה בוס נחמד. אלה מעצבנים, מתאבדים, זה... הם כל הזמן מתפוצצים ככה, שאתה הורג אותם. אתה מת. אתה רואה, אתה הורג אותו, הוא ישר עף עליך. היה פה האמו. רגע, מה יש פה? כלום. היי. הוא סנייפ. תערוג אותו. זה היה לו... איציק מיסה, לא יודע דבר על זה. אוי. תראה מתבייתים. להרוג אותו כבר. אתה יכול לגרום להם להרוג את עצמם, נראה לי שזה achievement. אוי. מושך כאילו את הטיל, ונותן לטיל, ואז עושה בורח. איפה הסנייפר? הסנייפר פה. לא, הסנייפר למעלה שהירה בנו. מה אתה עושה? בדקתי מה יש, אם יש שם משהו. הוריד הסנייפר. היי. אה, זה הסנייפר, אוקיי. אוי נו. אתה לא מגיע אלו. בדמות השנייה היית יכול לזרוק עליו גרזן, אבל... אתה לא תגיע.
זה עליך. לא טוב. הוא לא מת עדיין, הנה זה עליך. איזה בלגן. Grenade! Grenade! Yeah. 6 shots with a sniper. Oh, what the hell? Hello! I don't see anything. מתבייתים למטה. שם קלאסטר בומב. פה זה הקטע האחרון כבר. רק צריך לפתוח את זה עוד. תן לי שאני לא ייפול, תן לי אבל לראות מה אני עושה. למה אתה הולך לקצה השני של המסך? אני לא אראה מה אני עושה. יכול לראות מה אני עושה עכשיו. איפה היית? בוא. Bounty found. I never miss an opportunity. And today, you're the opportunity. לא, יש לי חמש כדורים בסנייפר. זה ישמור את זה נראה לי. Windage and elevation is everything. Hey. Can you run 3,000 feet per second? If not, your head better be bulletproof. I'm not paid enough for this. You can run, but you'll just die tired. עכשיו היא דופקת את המתבייתים האלה. אוי, לא, פאק. פאק. היא הורידה את החבר שלה. אני מתחילה לראות מהר. זה, צריך לזוז מהר. טיל, עליך, עליי, פאק. צריך למות. צריך עזרה. תקע אותי שם בפינה, אני לא יכול לעשות כלום. אל תערים. עכשיו תערוג אותה, אל תערים. היה צריך למשוך אותה לפני זה. תקע אותי שם בפינה. צריך לראות מהר. טיל. אה! אה, היה פה תרופה. Windage and elevation is everything.
טוב, הפייס האחרון נראה לי. צריך את זה, צריך את זה, תביא לי. Killer and human trafficking overseas, inhumane treatment of those around him makes even more fellow gang members fear him. His hunger for havoc cannot be satisfied. Crimes mad. צריך פורמט, לא ריבוט. מיניגן נגד סנייפר, אין לך הרבה סיכוי. אין לי סיכוי להרים אותך גם. אוי, או שיש סיכוי. for one זה גדול. חכה, חכה. איפה היה סיכוי להוריד אותו עכשיו? פיק שמה? אני לא רואה. אין סיכוי להוריד אותו גם, הוא היה חיים מלאים. מה פתאום? הוא היה עם פיפס חיים. מה זה מדבר? מה הוריד לו? אני ראיתי אותו חיים מלאים בורח. מה פתאום? אני הורדתי לו הורדתי בו רימון. אין פה שום תיק. מה, אתה מנסה להרוג אותי? מה אתה עושה? זה היה 3-3? ילדי אותו. עושים הפצצות. איפה הוא בא? הוא בא מפה. מה זה גם? למה גם לי יש לי עיתונאי? היי. אני לא מבין למה זה. אוי. יו, איך זה הרג אותי, נו! אני
הלכו לי הפצצות, אני לא יודע איפה הם, או הנה. רק טוב אותי. חבל על חבל על הבזוקה להשתמש בזה, זה סתם איזה יד. זה עושה הרבה דמל, אה? Collected.